בום, כל נופל, ניתן לראות פה בתמונות את כל הבשר שנמצא על הרצפה, ומרימים הכל חזרה עם הידיים, וזה כמובן נשלח לאריזה. אנחנו פשוט עושים כתבה תחקיר על המפעל שלכם. תחקיר שאומר שבעצם אתם למשל משליחים קריים של עוף לרצפה. גורפים אותו מהרצפה עם ידיים חשופות, עם רגליים, עם הנעליים שלהם. ממש עומדים עם הנעליים על המזון. אתם מחליפים תאריכים של תאריך החול לשיווק. אני לא יודע על מה את מדברת, וזה ממש לא במקום. אם מישהו מלכלך עלינו את הפה, ואת מה את רוצה לבוא לעשות עלינו כתבה? לסגור מפעל של 400 איש? למפעל תעשיות הודו ועוף ברקת בלוד, הגענו כדי לדרוש תשובות. אחרי תיעוד שנאסף על מה שמתרחש שם. בואי, את באה לעשות נזק, ואני לא מקובל אף פעם שתתם את פעולה. וזה יהיה על הלב שלך, אם מקום הזה יסגר, ו-400 משפחות ילכו הביתה ולא יעבדו, זה יהיה על הראש שלך. על הראש שלך זה יהיה. את תיתן דין לחשבון לאלוהים, לקדוש ברוך הוא תיתן, לא לי. הלו? מה שאתם לא רואים עכשיו בפריים הוא חבורת בריונים חמושים בעלה שהגיחה פתאום מהשכונה לעבר אנשי הצוות. לא ידענו שככה זה יסתיים. סליחה! זהו, זהו, לא עושים כלום, תעזבו אותם. הסיפור שלנו מתרחש בעיר לוד, במפעל תעשיות עוף והודו ברקת. המשחטה בממוצע שוחטת ביום באזור ה-20,000 עופות, ובין 1,500 ל-2,000 הודו. עם מי אתם עובדים? כל הארץ, מה זאת אומרת? לטליזים, מסעדות, סופרים קטנים. יש לנו רמי לוי, יש לנו ברקת. רמי לוי אגב מכחיש כל קשר עליהם, אבל לאורך השנים ברקת צברה קהל לקוחות גדול. אנחנו גם המשחטה, לא רק הבית הריזות. אחרי שציפור קטנה לחשה שבמפעל הזה יש ליקויים תברואתיים גדולים, במשך חודשיים עבד שם א' עם מצלמות נסתרות. משמרת זה 10 שעות, מ-4 בבוקר עד 2 בלילה. הפכתי לאחד משלהם, אחד מהחבר'ה. את התיעוד של א', חוקר פרטים ממשרד קוונטין חקירות, אנחנו חושפים עכשיו. האירוע החריד הראשון זה ב-17/5. מה קורה? ארגז של קריים עוף שנופל על הרצפה, כל השומן של הבשר שנוזל מהארגזים, הכל על הרצפה, ועובדים שנכנסים מבחוץ, מחזירים את זה חזרה לאריזה. כמו שאת רואה, הוא החזיר אותו, וזה חוזר בעצם לשקילה ולאריזה. בתחילה מספר א', הוא חשב שזה אירוע חד פעמי, אבל אותו דבר חזר. הארגז שנפל עם עוף לפנים, שנפל על הרצפה, אנחנו רואים פה את העובד שמחזיר את זה חזרה לארגז. תעשה סטופ. פה מה אנחנו רואים? כל הבשר מורם. מורם בעצם חזרה לפס. אנחנו ב-16 במאי, 13:00. עוד מתוצרי השחיטה של ברקת נופלים על הרצפה. בעצם נפל משטח של כ-400 קילו כבד, ושוב אני מציין שהרצפה מזוהמת ומלוכלכת, ומרימים הכל חזרה עם הידיים, זה כמובן נשלח לאריזה. בלי כפפות, מרים את הבשר, אני בשוק. זה כבד, זה הבשר הכי רגיש שיכול להיות למחלות כאלה ואחרות, ולראות דבר כזה זה מזעזע. ועומדים ואוספים אותם עם הידיים, עם הרגליים, עם ארגזים אחרים, גורפים אותם מהרצפה. עם התיעוד הזה אנחנו הולכים לדוקטור משה רפלוביץ'. הוא וטרינר ראשי ומנכ"ל איגוד הווטרינרים בגוש דן. הוא קובע חד משמעית, לא ראוי למאכל אדם. כמו שזה נראה בסרטון הזה, לא מפרידים בין מה שנגע ברצפה למה שלא נגע ברצפה. הכל נכנס חזרה לאותה הרמה, זיהום נגע. מה עובר פה ממוצר למוצר, שכל אחד ידמיין עצמו בבית, אם הוא היה רוצה לאכול אוכל שהיה על הרצפה של המשחטה, ואחד הפועלים עם הנעליים שלו דחף אותם חזרה לארגז. והם גורפים את זה עם העופות חזרה לתוך השיווק, ארגזים. לתוך הארגזים ולתוך השיווק. זה בלתי נתפס הדבר הזה. לתעשיות עוף והודו ברקת יש היסטוריה של הסתבכויות. בעבר נמצאו ליקויים תברואתיים. בשנת 2017 סגר אותו משרד החקלאות על רקע בעיות שנמצאו במקום, ואלימות שהופעלה נגד פקחי המשרד. אחר כך המפעל נפתח שוב. זה נראה שלא רק מזלזלים בכללים, נראה שלא מבינים אותם בכלל. שמי שעובד שם בכלל לא מבין במה הוא מתעסק. ואם הוא לא מבין, אז איפה המנהלים שלו ואיפה האנשים שמפקחים על הדבר הזה. וזה מטריד מאוד. אבל זה לא הכל. במקרים שונים, לקחו עובדי המשחטה עופות, שמועד תאריך השיווק שלהם עומד לפוג, והדביקו עליהם מדבקות עם תאריך שיווק חדש. כן. השעה 4:46. כן. לוקחים את הסקיות הישנות, כן. ואורזים אותו מחדש עם תאריך של אותו יום, ה-29. הנה למשל השווארמה הזאת, שמסומן עליה שנשחטה ב-23 במאי. תאריך אחרון לשיווק אמור להיות ב-29 במאי. היא נארזת תוך דקות עם תאריך שחיטה חדש דמיוני. זאת אומרת, הם בעצם הגדילו... את התוקף.
את התוקף. בעוד שישה ימים. באותו יום בוצע גם אותו פעולה, רק על פרגית. זה השלישי לשישי. והנה גם בפרגיות יד אלומה מחליפה מדבקה. תאריך השחיטה המקורי זז 4 ימים קדימה, ואיתו גם התאריך האחרון לשיווק. אורזים את זה מחדש, שופלים מחדש, ושמים מדבקה של אותו יום. זאת אומרת, כאילו זה נשחט באותו יום. אחד המנהלים שם בשם ליאור, אמרתי לו, ליאור, אתה שומע, הבשר מסריח. יש לו ממש ריח של מקולקל. אז הוא אומר לי, לא, זה בגלל שהבשר היה בתוך השקיות, אז נוצר הריח. אבל זה בסדר, זה בסדר. כדי לעמוד בביקושים, רוכשים לעתים בברקת עוף ממקומות אחרים. תאריך השחיטה של השוק הודו הזה, למשל, הוא 19 ביוני. התאריך האחרון לשיווק, 26 ביוני. השקיות נפתחות ומוכנסות לאריזה חדשה. העובדים מעריכים להם את התוקף ביממה. ככה סתם. זה למכור לבן אדם מוצר מזון שהוא כבר פג תוקף, והוא פג תוקף לא בגלל שרק הזמן עבר, הוא פג תוקף בגלל שכמות החיידקים עליו היא גדולה, הוא כבר מתחיל להריח לא טוב, המרקם שלו לא טוב, והוא מסכן את מי שנוגע בו. עד כמה הנוכחות של אדם שמפקח מטעם משרד החקלאות? הנוכחות היחידה שראיתי במקום היא וטרינרית שמסתובבת במקום, והדבר היחידי שהיא בודקת זה את הטמפרטורה של העוף וטמפרטורה של הבשר שנמצא באזור של האריזה. כל השאר, כל מה שקורה מעבר, היא לא רואה לו שומעת. תהיו איתי רגע כדי שנספר לכם עכשיו גם איך מנהלים פה רשויות החוק חקירה בפרשות כאלה. את שירותי החוקר הפרטי שכרה עמותה פרטית, קירות שקופים. כן, במדינה מתברר, מעדיפים להוציא כל קורא לעמותות שיזכרו חוקרים. בתכלס, המדינה אומרת, אנחנו לא יכולים להתמודד, קחו כסף העמותות הפרטיות ואתם תחקרו. כן, יש פה גם את הנושא הזה שהמדינה נותן כסף לעמותות כדי לחקור ולחשוף. זה בעצם לייעל את התחום, וכן, המדינה לוקה פה בחסר, אין ספק. כמה עלתה החקירה הזו דרך אגב? עד כה כמה עשרות אלפי שקלים, יש כמה, זה סדרה של כמה חקירות. לפני שבועות ארוכים הגיש רועי שפרניק מעמותת קירות שקופים תלונה במשטרה, ונמסרו הממצאים לחוקרים. בינתיים, למרות התיעוד החמור הזה, הרשויות, אתם רואים, לא מתרגשות מקצת עוף שנופל על הרצפה, או החלפת מדבקות, והפיכה לפגי תוקף. הטעיה ברורה של הציבור, ואני שואל את עצמי איפה הפיקוח, איך לא רואים את זה? איך אף אחד לא רואה את הדבר הזה? איך נותנים לדבר הזה לקרות? תגובת משרד החקלאות. נכון להיום למשרד החקלאות אין עדויות על ליקויים בהתנהלות החברה ברקת עוף הודו ותעשיות בעם. במשרד מציינים כי בשנת 2017 הורה משרד החקלאות על סגירת המקום לפעילות, והוא שב לפעול רק לאחר תהליך תיקון ליקויים. בביקורת שנערכה לאחרונה על ידי רופא מטעם השירותים הווטרינריים, נמצאו במשחטה בעיות קלות והן תוקנו בעקבות הביקורת. אם אכן נעשו עבירות, אנו מקווים שמשטרת ישראל תטפל בנושא במישור הפלילי. תגובת תאגיד הפיקוח הווטרינרי. התאגיד עובד עבור משרדי החקלאות והבריאות ואחראי על העסקת עובדי הפיקוח. הפן המקצועי במשחטות והגדרת נוהלי הפיקוח הינם באחריות ובסמכות משרד החקלאות. נעמוד לרשות משרד החקלאות לצורך חקירת האירוע ומניעת הישנותו. תגובת תעשיות עוף והודו ברקת. שמנו הטוב הולך לפנינו ואנו מפוקחים על ידי משרד החקלאות ומחזיקים ברישיון עסק הדין. לאורך כל שעות פעילותה, המשחטה מלווה באופן צמוד על ידי רופאים במשרה מלאה ושלושה פקחים העובדים לצידם. מבדיקה שערכנו בעקבות פנייתכם, לא נמצאו חריגות בנוהלי העבודה וכן לא נמצאו חריגות בביצוע בפועל. יאמר בזהירות כי הממצאים עליהם הצבעתם לכאורה הם מלפני 4 חודשים, את במתקן היו בעיות כוח אדם אובייקטיביות. כך או כך, משחטת עוף והודו ברקת תמשיך לדבוק במאמציה, לשמור על איכות מוצריה ובריאות לקוחותיה. תגובת משטרת ישראל, המשטרה פתחה בחקירה עם קבלת התלונה.